היום נעשה עוגת סמורס בארבעה מרכיבים בלבד. פטיבר 1, מרשמלו 2, שוקולד חלב 3, ומגש לעוגה 4, ותנור כמובן. פותחים את חבילת השוקולד. שמנו בתבנית את השוקולד, עברנו למרשמלו. פתחנו. מכניסים לתנור על 120 מעלות ל-10 דקות. שמנו בתנור, מחכים. הפטיבר מחכה שידבלו אותו. פותחים את הפטיבר. וואי, הנה השוקולד.